Давай. На штанге 145 килограмм, сегодня у нас в плане сделать 10 раз. Ты говорил 8. Ну, чтобы сделать 8, надо рано планировать 10. Еще один. Жарко. היו עושים להיות לו כבר שירים, היה צריך להיות לו שיר רגליים כזה, כנראה האוכל שהוא אוכל לא נכון. הגוף שלי לא נכון. לא, אוכל לא נכון. היה משהו מתפתח, גם גוף לא נכון. לא ככה, אבל משהו, הוא לא אוכל חלבונים. אתה חושב? כן. מה הוא אוכל? לא יודע מה הוא אוכל, אבל הוא לא אוכל חלבונים. פחמימות. לא, פחמימות לא נותן. לא נותן.